שלום לכולם. מה שאני רוצה לדבר עליו זה נושא שבדרך כלל מתעלמים ממנו כשמבקשים עצה או כשנותנים עצה לבחירה של טלסקופ ראשון, וזה עניין החצובה. מה שקורה זה שלרוב כשאנשים מבקשים עצה לבחירה של טלסקופ ראשון, הם חושבים על הטלסקופ עצמו, ולרוב הטלסקופים שנמצאים ברף הכניסה, גם במחיר וגם ברמה שלהם, בדרך כלל מגיעים כחבילה שלמה של טלסקופ וחצובה ביחד, ככה שמתרכזים רק בטלסקופ ופחות בחצובה. מה שהייתי רוצה להציע זה, לפני שעושים איזושהי בחירה, לקחת בחשבון גם את עניין החצובה. מה שקורה זה שאחרי שעוברים את שלב הטלסקופ הראשון וההתלהבות ורוצים לשדרג למשהו קצת יותר רציני, החצובה בדרך כלל הופכת לפקטור המרכזי, כי היא הבסיס שעליו יושב הטלסקופ. טלסקופים יקרים יותר ומתקדמים יותר בדרך כלל נמכרים ללא חצובה, ואת החצובה קונים בנפרד. אז בואו נתחיל. קודם כל הייתי רוצה לדבר על חשיבות החצובה. למען הסר ספק, אם יש מישהו שעוד לא יודע, אם אנחנו מסתכלים על מבנה של טלסקופ, אז זה הטלסקופ, זה הגוף שלו, העינית תימצא פה מאחור ופה נסתכל, וזו בעצם החצובה. זה הבסיס שעליו יושב הטלסקופ. אז ככה. אנחנו, הרבה מאיתנו לא לוקחים בחשבון שלפני שאנחנו ניגשים לטלסקופ ושמים את העין בעינית, יש לנו חצובה להתעסק איתה. היא הרבה פעמים תהיה, מבחינה פיזית ומבחינת נפח שהיא תתפוס, יותר גדולה מהטלסקופ עצמו. צריך לקחת אותה בחשבון, לדעת אם יש לנו מקום בשבילה, באוטו, בבית וכולי, וגם מה הרמה שלה. אז ככה, כמו שאמרנו, החצובה חשובה לא פחות מהטלסקופ, היא בעצם הבסיס. הרבה פעמים, אחרי הטלסקופ הראשון, כשאנחנו עוברים לטלסקופים יותר רציניים, אנחנו בעצם מבינים שחצובה תהיה יותר יקרה מהטלסקופ עצמו. עכשיו, לא מדובר על הטלסקופים הכי יקרים שיש בקצה העליון של המחירים, אלא טלסקופים ברמת ביניים. הרבה פעמים הם נמכרים ללא חצובה, בנפרד. פה בתמונה דווקא יש לנו סט, זה עדיין נקנה כסט, למרות שמדובר בסט לא זול. אבל לרוב יהיה אפשר לקנות את הטלסקופ בנפרד ואת החצובה בנפרד, מהסיבה הפשוטה שחצובות שונות ממלאות פונקציות שונות וכל אחד יש לו העדפה. אז ככה, החצובה היא הבסיס והחלק המכני ששולט בטלסקופ. מה שקורה זה שהטלסקופ עצמו הוא בעצם גוף די סטטי. חוץ מהפוקוסר שכרגע לא נמצא פה בתמונה, אבל נמצא פה מאחורה, הפוקוסר שמים בתוכו את העינית ומסתכלים דרכה, זה גוף די קטן שזז קדימה ואחורה כדי למקד את התמונה ולעשות אותה טובה יותר. חוץ ממנו, הטלסקופ עצמו די כפו, לא זז באמת. מה שכן זז, זו החצובה, בה אנחנו שולטים, היא עושה תנועות גדולות. וכגוף שעושה תנועות גדולות, רצוי שהן גם יהיו חלקות וטובות ויציבות. משהו שלא לוקחים בחשבון לפני שמסתכלים דרך טלסקופ בפעם הראשונה, או אחרי שרוכשים את הטלסקופ הראשון, זה הנטייה לרעידות בעינית. מה שקורה זה שהרבה פעמים טלסקופים זולים, ראשונים, עם חצובות ראשונות וזולות, ירעדו בעין. זאת אומרת, אנחנו נבחר אובייקט, נגדיל אותו בהגדלה גדולה. נניח נרצה להסתכל על הירח, או על שבתאי, או צדק, והוא יהיה ממורכז במרכז העינית, אבל לא יפסיק לקפוץ לנו בתוך העינית. למה? כי כנראה שהרגליות פה של הטלסקופ, או שהן קלות מדי, או שהן לא יציבות מספיק, והם פשוט יעבירו את הרעידות לטלסקופ עצמו. עכשיו, זה דבר בלתי נמנע בטלסקופים זולים, מהסיבה הפשוטה שחצובה כבדה ויציבה ואיכותית, גם עולה הרבה כסף והייתה פשוט מייקרת את החבילה. כמו שאמרנו,
חצובה זולה עלולה להיות מגושמת להפעלה, ולא להצליח להתמודד כראוי עם הטלסקופ. מעבר לעניין הרעידות, יש לנו גם את עניין ההפעלה עצמה. להזיז את הטלסקופ למעלה למטה, ימינה שמאלה, לאן שלא צריך. לפעמים חצובות זולות נוטות להתקלקל, או נוטות, מה שנקרא, להגיע למצב שהן לא באמת מצליחות לסחוב את המשקל של הטלסקופ בתנועות למעלה למעלה, למעלה למטה וימינה שמאלה. אגב, גם אם קונים חצובה איכותית ויקרה, אך חצובה שלא מתאימה, היא עלולה לתסכל אותנו עד לרמה שנתייאש מן התצפית. זאת אומרת, חצובה מאוד יקרה, אבל מורכבת להפעלה, נניח חצובה משוונית, שניגע בזה עוד מעט, או חצובה רובוטית, גם בזה ניגע, אז העלות של החצובה היא לא ערובה לשום דבר, היא גם צריכה להתאים למטרה שלנו. מעבר להכל, חצובה איכותית, עשויה מחומרים עמידים, כמו כל דבר באמת, תשמור על הערך שלה, ואם בעתיד נרצה להחליף את הטלסקופ, נוכל להמיס עליה טלסקופים שונים. בדוגמה הזאת ספציפית, למרות שהסיפור הזה נמכר כסט, אנחנו יכולים להוריד את הטלסקופ הזה ולהרכיב טלסקופים אחרים, עם אורחי מוקד שונים ומטרות שונות, ולהשתמש בה לצרכים האלה. אז ככה, אז בואו נתחיל בסוגי החצובות. יש לנו שתי סוגים עיקרים של חצובות. זה הסוג הראשון, אני מביא אותו בהתחלה כדי שנוכל לגעת בו ולעזוב אותו מאחורה מסיבה מאוד מאוד פשוטה. מדובר בחצובה משבנית, סליחה, משבנית, הרבה פעמים נקראת חצובה גרמנית. אנחנו נזהה אותה לפי המשקולת פה למטה. אנחנו נראה סוג של מוט אנכי שיורד למטה ועליו משקולת שאמורה לייצב את הטלסקופ ולאזן אותו. החצובה הזאת בעצם מוצפנת לכיוון ציר הסיבוב של כדור הארץ ועוקבת אחרי סיבובו. מה שקורה זה שאת המוט הזה פה אנחנו מכוונים ככה שיצביע לכיוון כוכב הצפון והוא יוצר בעצם ציר עקיבה. ואז הטלסקופ יזוז בצורה כזאת, צורה מעגלית, ויחכה בעצם את ציר הסיבוב של כדור הארץ. כמו שאתם מצליחים להבין, לא ממש מדובר בטיפול אינטואיטיבי, אפילו טיפה מורכב בהתחלה, ויש לנו עוד בעיה אחת, היא שאם אנחנו צופים נניח במרפסת או בחוץ בשטח, ובין הטלסקופ לבין כוכב הצפון יש כרגע קיר או עץ שמסיר אותו, אנחנו נהיה קצת בבעיה עם ההצפנה. חיסרון נוסף הוא שבזמן התנועה, החצובה מניחה את העינית של הטלסקופ בכל מיני פוזיציות לא נוחות לצפייה. מה הכוונה? אם עכשיו הטלסקופ נמצא בפוזיציה הזאת, ואנחנו כרגע נוח לנו ואנחנו שמים את העין כאן, כשהטלסקופ יזוז לכאן, העינית הזו בעצם תצביע פה למטה. מה שאנחנו נצטרך לעשות זה לפתוח את הטבעות השחורות האלה, לסובב את הטלסקופ חזרה עם העינית למעלה, וככה כל פעם לרדוף אחרי הפוזיציה. דובר בחיסרון מאוד גדול. צריכים להבין, לא ממש מומלץ להתחיל עם החצובה הזאת, ואם נהיה כנים, אין שום סיבה לקנות אותה, אלא אם כן, יש לכם צורך מאוד מאוד ספציפי, לרוב זה קשור בצילום, וגם אז אנחנו צריכים חצובה רובוטית ולא ידנית. אז זה הכל, בואו נשאיר אותה פשוט מאחורה. סוג השני של החצובות, הן חצובות אלט-אזימות. השם נובע מדבר מאוד מאוד פשוט, היא זזה למעלה ולמטה, שבאנגלית אלטיטוד, הגובה שלה, וימינה שמאלה, שזה בעצם האזימות, כמו במצפן. אז היא זזה למעלה למטה, ימינה שמאלה. כמו שאתם מבינים, מדובר בטיפול מאוד מאוד אינטואיטיבי, למעלה למטה, ימינה שמאלה, פשוט מכוונים את הטלסקופ בצורה חופשית לאן שבא לנו. יתרון נוסף הוא שעינית הטלסקופ נשארת בזווית קבועה ונוחה לאורך כל התצפית. אם עכשיו הטלסקופ מצביע לכיוון הזה, ואנחנו מגיעים פה מאחורה וצופים בעינית, אם נזיז אותו ימינה, העינית תישאר באותה זווית, וגם אם נצביע קצת יותר למעלה,
העינית עדיין תישאר בזווית נוחה. וכן, זו בעצם החצובה שאנחנו ממליצים עליה למתחילים, עלתה זימות למעלה למטה, ימינה שמאלה. עכשיו שימו לב שכשאנחנו אומרים, עלתה זימות הכוונה היא לאו דווקא לרגליים האלה, כמו שנבין בהמשך, יש עוד סוגים של חצובות עלתה זימות, לאו דווקא בתצורה הזאת, אבל עלתה זימות אומר תנועה חופשית, למעלה למטה, ימינה שמאלה. דבר נוסף שצריך לשים אליו לב, זה הידיעות האלה פה. הן נקראות ידיעות slow motion, מה שהן עושות בעצם זה ברגע שאנחנו מסובבים אותן, הטלסקופ עושה תנועות עדינות במקום דחיפה גדולה עם היד. זה חשוב מהסיבה הפשוטה, כל מי שהצביע עם משקפת לאנשהו יודע שכל תנועה קטנה מקפיצה את, את מה שרואים בעצם דרך העינית, אז אנחנו... מצד אחד הטלסקופ מייצב את התמונה, ומצד שני אנחנו רוצים תנועות קטנות ועדינות, ואת זה עושים עם הידיעות האלה. לא בכל טלסקופ יש אותן, לפעמים מסיבות של זה המבנה ואי אפשר לשים אותן, ולפעמים זה עניין של חיסכון בכסף. ההמלצה היא שאם אפשר להזמין טלסקופ שיש לו אותן, להזמין. כמו שאתם רואים, הם נמצאים גם פה, זה קשור יותר לשליטה, בחצובה ולא לחצובה עצמה. ככה, שורה תחתונה, עדיף ללכת על חצובת אלתא זימות. אז עכשיו נדבר על סוגים של חצובות אלתא זימות. יש לנו קודם כל את הסוג הראשון, החצובה הקלאסית, כמו שאנחנו מכירים אותה, שלוש רגליים על הקרקע, ראש חצובה, כמו שאמרנו, ללמעלה למטה, ימינה שמאלה. פה אנחנו רואים שתי סוגים של חצובות טובות. זו חצובה שמסוגלת לשאת משקלים גדולים, אפשר לשים עליה טלסקופ פה וטלסקופ פה. אבל הכי חשוב זה כמו שאנחנו רואים, היא יכולה לזוז ימינה שמאלה ולמעלה למטה. והנה הידיעות slow motion פה ופה, כמו שיש לה כאן. הסוג השני הוא בעצם בסיס דובסוני. הבסיס הזה הוא בעצם, הוא לא חצובה, כי אין לו רגליים, אבל הוא נכנס לאותה קטגוריה מהסיבה הפשוטה, שגם את הבסיס הזה אפשר להזיז ימינה שמאלה, ולמעלה למטה. הוא נקרא בסיס דובסוני, על שם, לא יודע אם הממציא שלו, אבל בהחלט הבן אדם שהכניס אותו לשימוש מיינסטרים גדול, ג'ון דובסון, אדם רב זכויות בתחום האסטרונומיה החובבנית והתצפיתית, והבסיס הזה בעצם נקרא על שמו. אז בסיס דובסוני בדרך כלל נועד לשאת טלסקופים במשקל גדול, גבוה יותר, טלסקופים גדולים יותר, שקצת יותר בעייתי לשים אותם על חצובות כאלה. זה לא אומר שאי אפשר, זה אומר שזה פשוט פחות נפוץ. אגב, גם את הבסיס הדובסוני אפשר לייצר בגדלים קטנים יותר. זה לא חייב דווקא לשאת טלסקופים במשקלים גבוהים, זה יותר קשור לעלויות, זה פשוט בסיס שהוא מאוד אפקטיבי, והעלות ייצור שלו מאוד מאוד נמוכה. כמו שאנחנו רואים, הוא יכול לשאת טלסקופים קטנים יותר. ואגב, לא מדובר בצעצועים, מדובר ב... אחלה טלסקופים, פשוט קטנים, אפשר לשים אותם על השולחן, אפשר לשים אותם על שרפרף, והם עובדים מעולה. אוקיי, הנקודה האחרונה שאנחנו צריכים להזכיר בהקשר של בסיס דובסוני, הוא שלהבדיל מראשי חצובה רגילים, אין לו ידיעות slow motion ב-99.999% מהמקרים, יצא לי לראות רק פעם אחת באיזה וידאו, איזה מישהו שעשה ידיעות slow motion, custom made, לבסיס דובסוני, זה פשוט לא קיים. אין מה לעשות. אם נרצה ללכת על טלסקופ בכזה גודל, במחיר נורמלי, זה אומר שאנחנו נצטרך לשלוט בו ידנית בצורה מלאה ובלי slow motion. ההבחנה האחרונה שנעשה בין סוגי החצובות, זה בין חצובות כאלה ששולטים בהם ביד באופן מלא, נקרא להם חצובות או בסיסים ידניים, לבין חצובה או בסיס ממונעים, באנגלית go-to.
אז ככה, אם יש לנו את הטלסקופ שראינו קודם על בסיס דובסוני, מדובר בטלסקופ בקוטר של 10 אינץ', הוא גדול, הוא יושב על הבסיס שלו, אז אפשר למצוא לו גם גרסה ממונעת, כמו שאנחנו רואים פה על ציר האלטיטוד, למעלה למטה, במקום הידית הזאת שמחזיקה אותו במקום, יש לנו מנוע קטן, ויש לנו כמו מחשב יד ששולט בתנועות שלו, יש מן הסתם עוד מנוע פה למטה, ששולט בתנועה ימינה-שמאלה. גם זה טלסקופ קטדיופטרי, יושב על בסיס ממוחשב, כנ"ל טלסקופ הזה, ניוטוני, גם יושב על בסיס ממוחשב מאותו סוג, למעלה למטה, ימינה שמאלה. וסתם, רק בשביל ההבנה, זו חצובה שנקראת EQ5, חצובה רצינית מאוד, זו הגרסה הידנית שלה, וזו הגרסה הממונעת, פשוט בתוספת מנועים קטנים ומחשב יד. הצורת עבודה עם הבסיסים הממונעים היא כזו. אנחנו בעצם מצביעים את הטלסקופ בעצמנו לכוכב אחד או שניים או שלושה בשמיים, והמחשב בעצם בונה מפה מלאה של השמיים בהתאם לתאריך והשעה והמיקום הגיאוגרפי, ויודע איפה הוא נמצא ברמת דיוק מאוד מאוד גבוהה. זה נקרא איפוס. אחרי שעשינו את האיפוס, אנחנו נניח רוצים לצפות בכוכב שבתאי, אז אנחנו מקישים לו פה במחשב שבתאי, לוחצים Enter, והטלסקופ בעצמו הולך ומוצא את כוכב שבתאי בשמיים. זו הפונקציה הראשונה שלו, זה בעצם ה-go-to, לך אל. לך אל כוכב שבתאי, go-to Saturn. והפונקציה השנייה שהוא ממלא זו עקיבה. עקיבה זה אומר שברגע שהוא מצא את כוכב שבתאי, הוא ממשיך לעקוב אחריו, הוא לא נותן לו לצאת משדה הראייה, והוא שומר עליו במרכז. עכשיו, לגבי חצובות ובסיסים ממונעים, יש לזה גם יתרונות וגם חסרונות, נתחיל ביתרונות. המחשב עושה את העבודה בשבילנו, אנחנו לא צריכים לחפש אובייקטים. יש לזה כמה השלכות. קודם כל, מדובר בחיסכון זמן מאוד מאוד גדול, לא מבזבזים זמן בלמצוא אובייקטים. אם אנחנו חושבים על אובייקטים בהירים, הם אמנם נמצאים ממש מולנו בשמיים ולא צריך באמת לחפש אותם, אנחנו פשוט מצביעים אליהם את הטלסקופ. יש אובייקטים עמומים שכן צריך לחפש אותם, והמחשב בעצם חוסך לנו את הסיפור הזה. מעבר לזה, יש לנו את העקיבה. כמו שאמרנו, בעבודה עם מגדלות גדולות, האובייקט נשאר במרכז העינית ולא צריך לרדוף אחריו. ככל שההגדלה היא יותר גדולה, והזום שלנו בעצם פנימה הוא יותר גדול ויותר חזק, ככה האובייקט יברח לנו מעיינית יותר מהר. אז העקיבה בעצם שומרת אותו במרכז בצורה מדויקת כל הזמן. ולבסוף, יותר מתאימה לצילום, לרוב המתחילים שבעצם יצפו במצגת הזאת, זה לא אומר יותר מדי, אבל בגדול, לצילום ברמה גבוהה אנחנו צריכים חצובה משוונית ורובוטית, ומדובר לא בחצובה לאסטרונום המתחיל, אבל באלטזימות אפשר לעשות חשיפות קצרות וצפייה אלקטרונית, אבל זה נושא לפעם אחרת. לעומת זאת, החסרונות של חצובה ובסיס ממונעים, הם ככה, קודם כל, המחשב עושה את העבודה בשבילנו, יש לזה יתרון, יש לזה גם חסרונות. החיסרון הראשון, ובכוונה הדגשתי אותו, כי מדובר בחיסרון הכי גדול, ולדעת הרבה אסטרונומים ותיקים ומנוסים, מדובר בנושא מאוד מאוד חשוב, אנחנו לא לומדים להכיר את השמיים בגלל שאנחנו לא צריכים לנווט. מדובר במיומנות מאוד מאוד חשובה, שרצוי להתחיל איתה. זאת אומרת, הרבה פעמים אפשר לקנות בסיס ידני, לעבוד איתו קצת, להכיר את השמיים, ובשלב יותר מאוחר להשתדרג לבסיס ממונע. החיסרון השני הוא שלדעת הרבה מהאסטרונומים, הניווט והחיפוש הוא חלק מהנאה שבתצפית. זאת אומרת, כמו שיש אנשים שנהנים מלצאת לטיול ולקחת איתם מצפן ומפה ולנווט,
אותו דבר, אותו סיפור בדיוק, לפתוח כל מיני מפות ולנווט בשמיים ולמצוא את האובייקטים לבד. חיסרון נוסף וגדול מאוד הוא שהחצובות האלה לרוב כבדות יותר, מסורבלות יותר, רועשות יותר ודורשות מקור כוח בשביל להפעיל אותן. על פניו המשקל הוא פקטור אמיתי רק בחצובות הגדולות יותר או בבסיסים הדובסונים הממונעים, והמסורבלות בעצם אותו סיפור. לגבי רעש, אם אתם עכשיו יוצאים לתצפית במדבר ושקט ונעים, בין הניווטים בין אובייקטים החצובות האלה יכולות לעשות לא מעט רעש. אחרי שמצאנו את האובייקט והטלסקופ עוקב אחרי האובייקט, אז הרעש כבר לא קיים, אבל עדיין. וחיסרון אחרון, מדובר במורכבות מכנית ואלקטרונית. אנחנו גם צריכים ללמוד לתפעל את הסיפור הזה. הרבה פעמים זה לא קל כמו שחושבים, הרבה פעמים כן, אבל לפעמים גם לא. ואנחנו מועדים לסיבוכים והפעלות ותקלות ולדברים שקורים מניסיון שלי ומניסיון של אסטרונומים אחרים. אז לאסטרונומים מנוסים שיודעים להתעסק עם הסיפור הזה, זה פחות קריטי, אבל כטלסקופ ראשון, אם בנוסף ללמוד להכיר את השמיים, אנחנו צריכים גם להתחיל להתעסק בתקלות, אז זה מהר מאוד יכול להוציא אותנו מההובי. והחיסרון האחרון, מדובר בתוספת מחיר משמעותית. אז ככה, בשורה התחתונה, בצורה גורפת, הטלסקופ הראשון עדיף ללכת על חצובה ידנית. אם אנחנו מדברים על חצובה קלאסית, עם הרגליים והיא לא דובסונית, כדאי גם שיהיו ידיות slow motion לעקיבה ותנועות עדינות. אז בואו נסכם בעצם כל מה שאמרנו עד עכשיו. אם אנחנו קונים טלסקופ ראשון, אז קודם כל אנחנו נעדיף חצובת אלט אזימות על חצובה משוונית. אתם זוכרים? למעלה למטה, ימינה שמאלה, ולא החצובה המשוונית שיש לה מין מוט עם משקולות. הדבר השני הוא שנעדיף חצובה ידנית על חצובה ממונעת. מדובר במשהו קצת פחות גורף מהסיפור עם החצובה המשוונית, אבל עדיין. דבר שלישי, במידה ובחרנו בחצובה קלאסית, זו עם הרגליים, ולא בבסיס דובסוני, נוודא שיש לנו ידיות slow motion לתנועות עדינות ולעקיבה. אז זהו, זה הכל. ברמת העיקרון, לטלסקופ ראשון סביר להניח שתהיו כפופים לחצובה שתגיע עם הטלסקופ, אבל עדיין יש פה שיקול מסוים וכמובן כמה מסקנות לחצובה הבאה שלכם. שיהיה בהצלחה.